תשמעו מה קרה בשדמות מחולה בחג האחרון. מצטרף אלינו רבש"ץ היישוב מנחם צור, שלום. שלום וברכה. למי שלא מכיר, חגים מוזמנים לששון, שדמות מחולה, צפון בקעת הירדן, נחשב עדיין בבקעה, כלומר יהודה ושומרון. ובמהלך חג סוכות, זה יישוב דתי, חקלאי, מה קרה? בסביבות השעה 2 בצהריים, רכב שנכנס בעורמה, אמרו שהם אורחים של אנשים מהיישוב. מותר, אנחנו מאפשרים לאורחים להיכנס, לעבור את השער עד נקודת של תחילת הבתים, כדי לחסוך להם צעידה בחום הכבד, ואפשרנו להם להיכנס, והם יורדים מהרכב, מוציאים מגפון, ומתחילים לצעוק במגפון קריאות נאצה נגד תושבי היישוב. וואו. נגדי גם באופן אישי. בוא נראה את זה רגע ותחזור להסביר לנו מה אתה חושב שקרה שם, בבקשה. אוקיי. רגע, זה הקטע שיש? בוא נראה את זה עוד פעם. ככה באמצע החג, על מה ולמה? מה קרה? זה מגיע כהמשך למסע ההתנכלות סדרתי של פעילי שמאל קיצוני מאוד, אנרכיסטים, שמלווים, שבאים להפר פה את השלווה ואת הדו-קיום שקיים בבקעה. אנחנו נמצאים פה מנהלים חיים קהילתיים וחקלאיים. לצידנו יש רועים, רועי צאן בדואים בכמה וכמה מקומות. כל אחד יודע מה שטחי המרעה שלו. הבדואים לפעמים מנסים להיכנס למקומות שאסור להם להיכנס, ואנחנו מזיזים אותם. אנחנו יודעים לעשות, יש לנו תקשורת איתם, יש לנו את הטלפונים שלהם ויש להם את המספר הטלפון שלנו, ואנחנו יודעים להזיז אותם ויודעים להתעסק עם זה. ואז מגיעים איתם ארגוני שמאל, פעילים, אני יכול להגיד את השמות שלהם, גם מפורסמים בכל מקום. אנחנו פוגשים אותם על הגדרות, מתקרבים, נכנסים למקומות שאסור להם להיכנס, פוגעים לנו בפרטיות, פוגעים לנו בשלווה, ובעיקר, בעיקר פוגעים לנו בביטחון ובתחושת הביטחון. ואנחנו מזיזים אותם, והחבר'ה האלה שבאים איתם, שוב, הערבים, הבדואים, הם לא הנושא פה בכלל. ומה שקורה זה שמעלילים אלינו עלילות דם, מאשימים אותנו בדברים שאין להם שום הוכחות. אנחנו לא יודעים מי מארגן את הפרובוקציות האלה, אבל מדובר בפרובוקציה. ומה שקרה בחג הסוכות האחרון, זה שיא השיאים של פרובוקציה. להיכנס לתוך יישוב דתי, בחג סוכות שאנשים יושבים בסוכה שלהם מחוץ לבית, ולקרוא במגפון, אני בטוחה שזה היה דבר לא נעים. אני רק רוצה לסיום, שתסביר לי מה זה אומר כשהרועים בדואים מתקרבים לגדר, זה בעצם תביעת בעלות על שטחים שהם נתונים במחלוקת, או שזה פשוט ניסיון שלהם לנכס לעצמם? ניסיון להפריע לשגרה שלנו. ניסיון להפריע לשגרה שלנו. וזה הפעילות ביחד עם הבדואים היא פעילות שממומנת מגורמי חוץ, כמו שאתם מכירים? בטוח. בוודאי. קרנות שאני לא יודע איך קוראים להם, אבל גיא הירשפלד הוא הבוס שלהם, אנחנו יודעים, הם מתקשרים באמצע, תוך כדי, הם מתקשרים לגיא הירשפלד. לא זוכר איך נקרא את הרכניקה הארגון שלו, הם מסתכלים לכיבוש בעיניים, באים עם חולצות, והם באים עם מטרה לעשות פרובוקציה, מההתחלה ועד הסוף. טוב, מנחם צור, תודה רבה ששיתפת אותנו. זה לחלוטין לא מנותק מהקשר של כל התעוזה בשלל המחאות שאנחנו רואים, ופה באמת חצו עוד קו אדום. תודה ששיתפת אותנו.